טוב, צהריים טובים. לכן תמונות קשות, אני, כמו כולכם, בטח ראיתם שהבפנים של הרכבים של אותם מפיצים נראים קצת כמו אתרי הייצור לסטרואידים אנבוליים, באותה רמת גימור וניקיון. הנושא שלי הוא נושא קצת יותר טכני, אבל הוא נוגע מאוד לכולנו, מכיוון שמדובר בסופו של דבר בחוק. והחוק שאנחנו מתכננים, כמובן, שיחסה גם את הנושא של הפצה של סטרואידים אנבוליים על ידי בדי בילדרים, אזרחים, אבל גם את הספורטאים עצמם. אני, כמובן שאין להקל בכך ראש. הטענה המרכזית שלנו כאן היא שיש איזושהי, לא תת אכיפה, אבל אכיפה לא כל כך עוצמתית בתחום של סטרואידים אנבוליים, ובטח תשאלו ברק איך אתה יודע את זה. אז גם הניסיון שלנו כמובן כגוף אוכף, כגוף אכיפה, אבל בעיקר כי אולי אני אעשה פה איזו השוואה קצת לא פרית, אבל שהגיונית אולי תעזור לכם להבין את הנושא הזה. זה השוואה כמובן בין תפוחים לתפוזים, אבל שוב, זו השוואה שאני יכול להציע כרגע. אנחנו יודעים, גם ההרצאה של חגית וגם הנתונים שאנחנו יודעים מהספרות, שהערות, זאת אומרת, בוא נגיד, אם שואלים אדם, אם הוא אי פעם משתמש בסטרואידים אנבוליים על החייו, אנחנו רואים שזה שווה בערך לשאלה האם השתמשת אי פעם בסמים במהלך חייך. הערות מאוד דומה. אבל תראו את ההבדל. בעוד אצלנו מדובר בערך ב-50 תיקים בשנה, בסמים אנחנו מדברים, כמובן אם נוריד את קנאביס, משהו סביב ה-26,000 תיקים. שוב, אני לא משווה כאן בין שוד אופניים לבין שוד מזוין, כן? זה שני דברים שונים, אני יודע. אבל הייתי רוצה שהתופעה הזאת תאכף בעוצמה שמגיע לה, אוקיי? ולכן אנחנו, הבשורה שיצאה בעצם בכנס שעבר, זה שאנחנו הולכים לעשות תהליך חקיקה חדש שיציב את החומרים האנבוליים במקום שמגיע להם. מקום שבו יאפשר בעצם לכל גורמי האכיפה לאכוף אותם בצורה יותר מיטבית. אז אנחנו הקמנו ועדה שנקראת ריאה, זו ועדה בעצם שהתפקיד שלה זה להבין את האימפקט, את ההשלכות הרגולטוריות של החקיקה שאנחנו עושים, בעיקר השלכות כלכליות, זה פחות חשוב. מה שחשוב זה את המודלים שאנחנו רוצים לאמץ לחקיקה. אנחנו כמובן מסתכלים על אירופה כמקום מוביל בחקיקה של סטרואידים אנבוליים. מה שצד את תשומת ליבנו זה החוק הגרמני. וכאן החידוש המשמעותי. בחוק הגרמני, שימוש בסטרואידים ובחומרים אנבוליים, בחומרי סימום בספורט על ידי ספורטאי, היא עבירה פלילית. זה חידוש משמעותי. ואנחנו חושבים שאפשר לאמץ את הגישה הזאת גם פה אצלנו, אבל אנחנו מודעים לכך שיש לה השלכות. כמובן שהוצאנו שלוש תכליות עיקריות לחוק מתוך מה שאנחנו ראינו. אנחנו כמובן דואגים בראש ובראשונה לבריאות הציבור. אנחנו רוצים לשמור על שרשרת האספקה, רון יראה לכם תמונות של זיופים של חומרים אנבוליים, שאם וכאשר הם יחדרו לשוק התרופות הרגילות, הדבר הזה הוא גם אסון כלכלי וגם אסון תדמיתי לחברות התרופות. וזה כמובן נפגע לנו במערכת הבריאות. והדבר השלישי זה העניין של שמירה על הוגנות ומניעת סימום בספורט בקרב ספורטאים. אז אני רק אדגים פה, יש פה שתי חלופות מרכזיות שאנחנו בוחנים כרגע. החלופה הראשונה היא להפוך את החומרים האנבוליים לסמים לכל דבר. והחלופה השנייה היא שינוי של פקודת הרוקחים, לכך שיהיה בעצם מקום מיוחד לחומרים האנבוליים. עכשיו, כמובן, כמו כל מלצר טוב, אני צריך גם להצביע על המנה שאני מעדיף. אני לא אתן לכולם לבחור את המנה פחות טובה. אנחנו חושבים שחלופה שתיים מתאימה. חלופה ראשונה היא חלופה עם עונשים מאוד קונים, עונשים מאוד קשים. על הפצה של סטרואידים אנבוליים אפשר לקבל גם עונש מאשר של 20 שנה, אם אנחנו נאמץ את האפשרות הראשונה. נדבר על זה. אז מה שאני רוצה להגיד, ונותר לי המון, דווקא הרבה זמן, אפשר לדון בזה, זה שהדבר הזה יהיה אינפורמטיבי, כדי שאתם, מהרשויות השונות שלכם, תוכלו גם לתרום לדיון הזה, ואולי להכניס אולי היבטים חדשים, לבדוק היבטים חדשים לגבי החוק הזה, או לשתף מניסיונכם. אנחנו כמובן נשמח, תיצרו איתנו קשר, אנחנו באגף אכיפה וגם בסוכנות,
תיצרו איתנו קשר, אנחנו פתוחים, נבוא בלב חפץ לשמע כל דבר. יש שאלות לי או לרוני? כן. תראה, אנחנו יודעים שהם חומרים מסוכנים, עכשיו אני מדבר מהיבט הרוקחי, כן? אני רוקח, אז אני אדבר מה שאני יודע. כמובן שמבחינה טוקסית, החומרים האלה פחות מסוכנים מסעים מסוכנים מסוימים בפקודה. אבל בעיקר, כי אם אנחנו נשווה גם בחקיקה הבינלאומית, אנחנו רואים שעונשי מאסר על סטרואידים אנבוליים, הם לא עולים על 10 שנות מאסר. אנחנו נהיה מדינה מאוד מאוד מחמירה אם אנחנו נעשה את זה. בנוסף לכך, אני יודע שיש בסטרואידים אנבוליים, דיברו על זה, היבטים של פסיכואקטיביות. החומרים האלה יש להם השלכות פסיכיאטריות על המשתמש, הם כמובן יכולים לגרום לאופוריה, אבל הם עדיין לא סמים מסוכנים מהבית הזה. אז אנחנו צריכים להיזהר מאוד. כן. אנחנו, כן, אנחנו בוחנים בעצם את הנישה שתהיה ל5 שנים, כן? שימו לב שהפקודה הגרמנית, הרף הוא מאוד מאוד גבוה, 10 שנים. אנחנו מדברים גם על המשתמשים, כמובן שעונש על סחר ועונש על שימוש יהיה שונה.